שידור משירים בערוץ הספורט. אנחנו ממשיכים עם הפרויקט שלנו בעקבות המנוני הכדורגל של כל הזמנים. שלום דודי פטימן. שלום. מה העניינים? מצוין. את מי הבאת הפעם? כאילו שאנחנו לא יודעים שהוא יושב. בועז בנאי, ספר לנו. לא, אתה רוצה... מי זה בועז בנאי? כן, מי זה בועז בנאי? טוב, הוא כתב למעשה את אחד משירי האהבה הגדולים לקבוצת כדורגל. לדעתי, כן, זה גם אחד המלנכולים ביותר. איך אתה קראת לזה? שיר אמל. שיר דאבל בלי דלת. כן, האמת היא, כן. כן, זה יצא ב-2008, באלבום הראשון שלו, אהבתי שפח. מה אתה רוצה לספר על השיר? תשמע, השיר נכתב, זה השיר שנכתב הכי בקלות. הוא התחיל מהשורה של לעולם לא תצעדי לבד הפועל תל אביב, וכתב את עצמו אחורה. אוקיי. אחרי משחק מאוד מאוד מדכא. זה ממש, המוזה הייתה משחק ספציפי? כן, המוזה הייתה משחק בין הפועל להפועל באר שבע, בווסרמיל, 0-0, שאפשר היה לא להביא כדור. זה לא היה שיר ירידת ליגה, פשוט על ה... דכדוך קיומי של אמצע הדרך. שממש יוצא מפיך, רק תפתח את הפה וזה יכתוב את עצמו. ואז זה היה שיר, והיו הרבה הסתייגויות. כשהשמעתי לאנשים את השיר, הוא שיר מאוד יפה, אבל השורה הזאת היא מוזילה אותו והיא הופכת אותו לזה, לשיר על כדורגל וכאילו זה. והייתה התלבטות, מודה שהייתה התלבטות, כי לא רציתי לעשות את זה, לא שיר שהוא בדיחה, אבל אני חושב שמבחינתי זה הכנות שלי, זכרתי מאיפה זה הגיע. והדבר שבאמת הכי שמח אותי אחרי שהשיר יצא, שניגשו אליי אוהדי מכבי, אוהדי בית"ר, בדרך כלל אני לא אוהב שהם ניגשים אליי, אבל שגם הם מצאו חיבור, כי אתה יודע, תוגת, בהיותך אוהד מכבי נתניה. אני חושב שאני יכול לקעקע את המילים האלה. בסופו של דבר זה דבר שאנחנו כולנו מכירים. יפה לראות ש... שהתחברו לזה, אתה אומר, זה היה חוצה קבוצות מבחינת החיבור הרגשי של השיר. כן, כן. אבל זה לא שיר שהגיע ליציע, נכון? לא, אני גם לא חושב שהוא... אני חושב שבסופו של דבר זה יהיה יציע מאוד מאוד מסוים ועגמומי. אני לא יודע. חתם לך אנשים שמח להפועל תל אביב? משהו, זה המחלקה לחקירות פרדוקסליות, מה שאמרת עכשיו. היה לכם דאבל שנתיים אחר כך. הם לא שמחו בדאבל. אנחנו לא שמחים. שמחנו לרגע. בניגוד ל-DNA, הם יותר נלחצו מזה שעכשיו מה עושים עם זה. אנחנו עד היום משלמים על הדאבל הזה. כמו שאתה יודע, אנחנו משלמים הרבה מאוד, והשמחות שלנו הן מאוד מאוד יוקרתיות ויקרות לנפש. אנחנו עושים. פעם בעשר שנים זה גם המון, אבל אתה יודע, גם כשאת מגמגמת, לצערי, חוזר הרבה יותר מהר. לא, זה סקרן לגבי החולצה. גם אני. אתה היית במיוחד, נכון? תשמע, זה חולצה, אני גדל לי שפה מאוד לאט, ומצאתי חולצה שאני חושב שזה מונדיאל 78, שבעצם לוקח שחקנים, ואתה גם דרך זה מבין מי הנבחרות שהיו ב-78, זה איראן, ופולין, ופרו, וכאלה וזה, וכולם היה להם שפם. אז יש פה בעצם, זה קבוצה... עושה את הכדורגל הכי היפסטרית שמסעת. אחי, זה קבוצה שנקראת אפצן מוסטשה. ואני חושב שזה הכי קרוב לכדורגל שאני אלבש כחול. אין נציגות ישראלית שם, אני רואה... אין נציגות ישראלית במונדיאלים. תשמע, הם רצו, הם פשוט לא עלו. נורא רצינו לשים אותה, התמונה הייתה מאוד יפה, ועוד פוטוגני, אבל... אתה יודע, כמו הבדיחה הזאת, שימלא. כן, כן. אבל אז מה נשמע עכשיו בעצם? תראה, נראה לי שאם כבר מדברים על זה, אז אני רק יכול להגיד דבר שנראה לי שזה... המעט שאני זה, שבאמת... מה שהיה השראה גדולה, בעיקר בזמן הזה שהתלבטתי אם כן להכניס את השורה או לא, זה כמובן רוד סטיוארט. יורי מי הארט, יורי מי סול, ואמרתי, אם רוד סטיוארט הגדול כותב שיר אהבה כל כך יפה לסלטיק יונייטד. גם אתה. ומי אני שיבוא ואני אקח את עצמי ברצינות מדי, אז ברשותכם, לעולם לא תתעדים. בועז בנאי. ו...
אני הולך, הולך בשבילך, אלך לאן שתגידי לי, אלך לאן שאת תלכי, גם כשאת מגמגמת, אני אוהב אותך, אם את מושפלת, אני מושפל גם איתך. רציתי לעזור, רציתי לעשות לך להיות הכי קרוב, לגעת לך בלב. אני הולך, הולך ממך, לא יכול לראות אותך משקרת לעצמך, לא שאכפת לי מדברת. רציתי לעזור, רציתי לעשות לטוב, להיות הכי קרוב. היום אני רוצה להתרחק, היום אני מוכרח תשמעי, יש הופעה ביום שישי הקרוב עם איתמר רוטשילד במושב אביגדור בדרום, ויש הופעה בחמישה ביולי במקום שאנחנו נפגשים לעתים שנקרא אוקטובר, שאפרופו, כן, זה, לא דיברנו על זה, אבל אנחנו נפגשים בלילה לראות NBA, לא אנחנו, אני לא עושה פה את זה. אבל זה מין חוויה צופית כזאת, שכמובן אפשר נראה לי נדבר עליה בהזדמנות זה. מתי? מה? בבר האוקטובר. רואים את המשחק? רואים את המשחק, את המשחקים בארבע רבות, שזה חוויית אייטיז. זה לא ידעתי. מאוד מאוד, זה סודי. אני עכשיו עשיתי נזק לסוד, אבל מאוד סופי, נורא קשה לצאת מהבית כשאתה יודע שזה משודר לך בסלון ולנסוע זה, אבל אתה מרגיש מאוד טוב כמה ימים אחר כך, כשאתה חוזר לעצמך. באחד העם 60 בתל אביב, כולם נחמדים. יפה. בואי נתודה רבה לך. אנחנו רוצים לתת לכם את האפשרות לבחור את השחקן ששדרג לכם את האיים המאחרונה ביורו, אז אנחנו נחשוב על האפשרויות. וכן, נבחרת ספרד, שער הניצחון מול צ'כיה, אולי זלאטן.